אנחנו אפשר, בוא נעשה פה בלי אוזניות, יהיה יותר פשוט. אנחנו עכשיו נעבור בכמה תחנות שאני חושב שהיה טעות, כתבו מתקומה לשואה, וצריך להיות משואה לתקומה, לא בעצם נעשה מתקומה לשואה. אנחנו נתחיל לדבר בתקומה של המקום, של היישוב, לאט לאט נעבור, ועם הזמן אנחנו ניכנס לתקופת השואה, עם האווירה ניכנס לתוך יום הקדיש הכללי, שבסוף אנחנו, יהיה קצת הליכה רגלית ביער, אבל לא משהו, לא צוקים וכולי. אנחנו צריכים להודות רבי שמואל טייזי, שהוא תושב המקום, למרות שהוא, אפשר להגיד כמה מיטת כל יום, קצת חולה, אבל הוא טרח להיות איתנו, והוא יספר עכשיו על המקום קצת. ברוכים הבאים, שבאו שני הצדיקים האלה, יונתן, שלא השערה, אני רוצה לסיים ממש כל מה שקשור לטיולים, ולא נוסעים לחוץ לארץ, בארץ שלנו יש כל כך הרבה מקומות יפים. זה המקום, וכל הכבוד לכם, ואני רואה שתהיתי מהקבוצה, אני רואה הצד השווה שבהם שכולם צעירים. תגור שם את המסלול, וגלול, בלי בעיה, הכל יהיה בסדר. עכשיו בואו נראה קצת, ככה כמה דקות לפני שאתם רוצים בעקבות הפרטיזנים ובעקבות הביזנטים עוד לפני כן, שיונתן ידריך אותה, ידריך אתכם שם לכיוון ההוא. חשבתי ללכת את כל המסלול, אבל יש גם חתונה, אבל אני עם חום לתחלואי החורף. לא צריך. אתם לא שומעים? לא שומעים שם? כן. לא שומעים שם, אוקיי. שומעים עכשיו יותר טוב? כן. יופי. אז בואו נראה קצת היסטוריה של המקום, כדי שתוכלו לתת כבר שש על מי שצריכים לסיים. אז שורת הבתים האלה כאן שראיתם, זה הבתים של הנחל. כאן ישב בעצם הגבול, זה היה זה, ישבו פה אני מכיר כמה מחיילי הנחל של אותה תקופה, וכל פעם באים לכאן ומתרונן הלב שלהם לראות את זה, אבל הם גם מבינים מה, איך הדברים משתנים וכל כזה דינמי כזה. אומרים פה, מה שהיה גבול פה, פתאום יש לנו יישובים פורחים וכל כך יפה, ולא אף אחד לא חשב שבאיזשהו שלב זה יישוב של רב שלמה קרעי. והיו פה קשיים מאוד גדולים אחרי שיזרחו את המקום, אחרי ששת הימים. היו פה קשיים עצומים, לא כולם הצליחו לגור פה, באו כל מיני גרעינים של פועלי של פאי, פועלי אגדת ישראל, ניסו להתיישב פה ולא הצליחו. עם איזה קשיים היו פה, אפשר לדמיין בכלל שפה, תל אביב, ירושלים, לוד, כל המקומות האלה, היה קשה לגור פה. יש שם יישוב בצירה, מי שמכיר, מאחורינו. היו חוסמים, אנחנו חותכים להם את המים, היו צורות צורות כמו שקרה כאן, וגרעינים של חבר'ה רציניים, חבר'ה ממש מקסימים, לא הצליחו לשרוד פה. אני עוד לא אקרא את המקום הזה, כי אני שומע בסיפורים, אבל לא שרדו כאן. באיזה שנה היישוב נוסד? אני מתכוון, האזרוח שלו? לא, של לפני כן, של היחזות נחל. כך שקפדל, הוא יסעד ו... לא, לא, הנחל, היחזות הוא בטח שקפדל, כן. והגרעין, הסוף של היישוב, השלב הראשון שלו פחות או יותר היה, שנייה נדבר, היישוב הוקם בתשכ"ד, עוד לפני מלחמת ששת הימים, על הגבול. כל מיני גרעינים החזיקו אותו, ומכת הסיום שלו פחות או יותר הייתה אחרי ששת הימים, כשהגרעין שהיה פה עבר הקים את מבוא חורון, שהוא הראשון שהוקם אחרי מלחמת ששת הימים, נמצא לא רחוק מפה, מעבר לקו הירוק, כן? כמובן, ואז היה זה יהודי אחד שעוד החזיק את המקום איכשהו ונהרג בתאונת דרכים, ומאז המקום ננטש. עכשיו זה אתה מתכוון? כן, כן. זה יהודה רוזנפלד, אתה מתכוון בזה. כן, זה זכרו עולם, לא נשמעת יהודה רוזנפלד שהוא החזיק פה וכו'. אבל זהו, הייתה פה יחסות נחת, אחר כך באו, גרעינים נפלו, רב שלמה קרליבך הגיע לכאן יחד עם אדמו"ר רבי מאיר, שהמשפחה שלו עזר לו מאוד, והגיעו לכאן 9 משפחות והצליחו להחזיק את היישוב הזה.
חיו פה בקשיים עצומים, היו פה ממש בעוני ומחסור, אבל שרדו, החזיקו מעמד והצליחו לעבור כאן את הגלים הקשים. הם הגיעו לכאן ב-75. שנת 75 הגיעו לכאן ושרדו ממש ככה, וכל פעם הצטרף עוד מישהו ועוד מישהו. אנחנו הגענו לכאן לפני 26 שנים, ממש בהשגחה פרטית, הילדים שלהם, אני מנהל בית ספר, הילדים שלהם למדו אצלנו, הילדים של היישוב, ובעצם זה אולי משקף את המצב, היה לנו מצב מאוד קשה, והם פה הבינו שיש לנו קשרים, ממשלה, אנחנו ישראלים הרי, אז בואו תעזרו לנו, תגורו כאן איתנו וזה, ובאנו ברוך השם וסייענו מה שאנחנו יכולים לעזור, ותראו לעצמכם שהיה פה מצב שהמועצה פה לא רצה לפנות פה את הפסולת. שלא, לא רוצים פה, יש יישוב שמה, לא רוצים להגיע לפה, לא רוצים בכלל פה שום דבר, לא רוצים לעשות. מי היו האנשים המתיישבים הראשונים? ישראלים או בחוץ לארץ? הראשונים ישראלים, מתנועות פאי, שהיום מבוחרון ועוד, כל מיני. ואחר כך תשעה, גרעין של תשעה אנשים של שלמה קרליבך. רבי שלמה קרליבך. ומאיפה הם? מארצות הברית. כמובן, חבר'ה שהוא העלה אותם מכל מיני מקומות, אנחנו אולי נגיע, זה החבר'ה שלו בעצם. פה ישר אחד מהחבר'ה, מי שהתפלל פה מנחה יכל לראות אותו, הוא היום מארגן פה כל מיני אירועים בטבע, ככה ממש ב... לא פרסומת, אבל ממש בחתונות, במצווה, בת מצווה וכולי, ממש במחירים טובים. אדם שישב כאן שלום, שמר קוראים לו, מאוד מאוד נחמד. המשפחות האלה שרדו כאן, ובאנו אחר כך, הצטרפנו עוד כמה וסייענו גם, וברוך השם, יצאנו מן המיצר, עכשיו, מי היה רב שלמה קרליבך בעצם? יודעים איך הוא נולד? מישהו זוכר? שלמה קרליבך ידוע, הרבי המרקל. בווינה. גרמניה. הוא נולד בברלין, הגיע אחר כך נכון לווינה, הם בהמשך הגיעו לווינה. המשפחה שלו, אבא שלו, הרב קהילה שם בברלין. ואחר כך הוא הריח כנראה שכשהנאצים עלו לשלטון, אז הוא הריח את מה שקורה שם ועזב שם את המקום. והגיע ללווינה ועברו כל מיני זה, עד שבסופו של דבר בנס הצליחו גם להגיע לארצות הברית. גרו בניו יורק, היה להם שם בית כנסת, אין מי שעשה את פעם יותר, נכון? אנחנו ממש נצטרך לקצר. בנה יש להם בית כנסת, קהילת יעקב משהו, אחר כך הוא בנה קהילה נוספת של אהבה ואחווה בקליפורניה נדמה לי, פסטור קרליבך. והקהילה, הוא הלך והוציא, הוא היה בקשר שם עם, הוא היה תלמיד חכם, מאוד גדול. כשהיה עוד בחור, הוא הלך ועזר לייסד כל מיני ישיבות של רבי אהרון שהגיע לשם מהשואה ושלחו אותו כבחיר התלמידים בישיבה לפתח, והוא עזר שם בשגשוג הבא של הישיבה. קיבל הסמכה שם מאחד החשובים, היה בקשר עם הרבי מבוברוף, עם הרבי, עם הרבי יוסף יצחק מחב"ד. ואחר כך עם הרבי בעצמו, אנחנו היינו ממש בחברות עמוקה, והיה אדם כל כך יקר, איש של נשמה של ממש, אני אספר בסוף איזשהו סיפור, שבאמת משקף מי זה היה האדם שהרבה הכירו אותו פה, באמת איש מיוחד. סופו של עניין, רבי שלמה קרליבך, אחרי שכל, הוא הלך לאוניברסיטאות והוציא מכל מיני מקומות, הוא טיפל במה שנקרא נערי הפרחים. הוותיקים בינינו מכירים נערי הפרחים. כולם בדיוק. אלה שזה, הוא ממש, ואנחנו רואים אותם פה היום, רואים את הילדים שלהם. אם נספיק, תוכלו לראות שם בדרך שאנחנו הולכים את הדורות החדשים שלנו. משחקים שם בעתיקות, פשוט מרנין לראות אותם. ילדים חמודים, נכדים וכל מיני כאלה, זה כל פעם הלב מתרחב. אנחנו לא הולכים דרך הכביש, אנחנו משתדלים ללכת דרך, כשאנחנו מגיעים לבית הכנסת, מהקצה השני של היישוב, אנחנו הולכים דרך השבילים, כל אחד יש לו איזה שביל שלו ככה. לא הולכים ממש דרך הכביש, ורואים את הילדים הקטנים משחקים שם בעתיקות, ולא שוברים, משחקים יפה. ממש נחמד, אולי תראו אותם שם במשך הדרך. אבל בסופו של דבר, אחרי שהוא ירד והלך לקח ניצוצות של נשמות שלא ידעו בכלל שהם יהודים, מאוניברסיטאות, מכל מיני מקומות, ופעם אני הבנתי שכאילו הוא רצה לעבוד בשם חב"ד. ואז הרבי אמר לו, הרבי מלובביץ', אחר כך שהחליף את הרייץ, אמר לו, עדיף שתעבוד ושיכולה לך, זה היה מושג, שלמה קרליבך, אם עובד בחב"ד, זה עוד אחד מזה. שלמה קרליבך, הרבי המרכז,
זה מיוחד במינו, וכך הוא הלך ועשה ממש את היער, כמובן, בתקופה הרוסית, שעדיין הקומוניסטית, והזכיר ליהודים שזה, אני ממש מראשי פרקים כי ממש מוכר. בסופו של דבר, אולי נגיע לפינה הזאת האחרונה, הוא היה במטוס, תמיד אמרו שלמה קרליבך התפטר במטוס. הוא ממש נסע ממקום למקום עם מזוודות, מזוודה עמוסה בספרים. הוא יכל להיות עם מזוודה עמוסה בכסף, הוא לא עשה את זה, הוא נסע עם ספרים, ואת הכסף שהיה לו, כל מה שהרוויח, הוא נתן לאנשים. כל מי שהיה חסר, גם את הכיפה שלהם, את צריך לתת למישהו, כל מה שהיה לו. פשוט למען הזולת. וכשמכירים אותו באופן אישי, אז זה עושה צמרמורת, וכמה היינו רוצים שהוא באמת ימשיך לחיות ולהפיץ, אבל אנחנו עם היישוב הזה למשל. אהבה עצומה יש כבין אנשים, כמובן, יש פה חילוקי דעות, אומרים ככה ואלה אומרים ככה, אבל יכולים להיות פה בתפילה, בסוף להיפגש בקצה הרחוב שמה, וכאילו לא התראינו איזה, אני יודע מה, ימים. ממש כאחים, מאוד נחמד, זה האווירה שהוא ישרה פה. אני אספר על כולי, מה? אני אספר אולי בקצרה, דבר שמשקף את זה, אנחנו כשנפרדנו מפה, הלכנו ככה בשבועיים האחרונים שהיה פה, סיפרתי לו, היה צריך להיות משהו שהתרחש פה ביישוב ולא קרה. הוא אומר, למה זה לא קרה? מה קרה פה? אז אמרתי לו, בוא, אז אמרו, עוד שבועיים אני בא, אנחנו נשאר לדבר על זה, אני צריכים לעשות פה איזושהי פנימיה לבנות במצוקה, וזה לא יצא. אז עוד שבועיים נחזור, הוא כבר לא חזר. עוד שבועיים, אלא עוד חזר לכאן כמובן בירושלים, והייתה לוויה מאוד מרגשת, מרב לאו, כל מיני יהודים שליוו אותו בדרכו האחרונה. נסיים רק בסיפור אישי שהיה לי איתו, משקף באמת את האישיות שלו. היינו פעם בכינוס מנהלים של משרד החינוך בירושלים, במלון רמדה, איפה יונתן, אתה יכול לשאול את אבא אולי באספה הזאת גם, ופתאום באספה הזאת קוראים לי החוצה, אומרים מישהו מחכה לך בחוץ, מישהו. יצאתי החוצה, אני רואה, שלמה קרליבך, מה אתה עושה כאן? הוא אומר לי, מישהו סיפר לי שאתה כאן, באתי לפה, יש לו זמן קצר שהוא בא לארץ, אני נוסע וחוזר, הולך כל הזמן, הוא אומר לי, אני באתי לדבר איתך, כמובן אחרי החיבוק החם של שלמה קרליבך, זה לא היה סתם מפגש, לא תמיד מפגשים זה היו עצומים. הוא אומר לי, אתה יודע, יש, תארו לעצמכם, תחשבו על הדברים, כמה אכפת לו מכל נשמה ונשמה. הוא אומר לי, אני באתי לכאן כדי, אני יודע שיש לך, שמעתי שיש לך השפעה על איזה אבא של ילד, של איזה נער, הוא לא מתייחס אליו מאוד, הוא מתייחס אליו מאוד לא יפה, ואני מבקש ממך שתדבר עם האבא הזה. בשביל זה הוא בא, התריח את עצמו, לבוא למלון שמה, חפש אותי, למצוא ולהגיד לי שאני אדבר עם האבא הזה, שיתייחס יפה לבן שלו. אז תראו לעצמכם, איזה סוג של אבא הזה. טוב, אפשר עוד שעות לדבר ככה, אבל יש לכם עוד מסלול יפה בחייתם של האנשים המקסימים האלה. שיהיה לכם סיור נעים, ואתם מוזמנים לבוא לפה כל פעם, אנחנו גרים בבית הראשון שם בקצה. תבואו בכל העת, ושיהיה לכם סיור נעים ובהצלחה. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו עכשיו נצא החוצה ונמשיך... כמה משפחות זרות? זה מצליח צילום. אנחנו ננסה באור אחרונות לראות את המקום הזה פה, מדובר
במקום שכמובן היה עוד לפני הביזנטים, אבל פה מצאו פסיפס מאוד יפה למי שאוהב להגיד את זה על כנסייה, אבל מאוד מושקע הפסיפס הזה, שפה יש כמה שרידים שאנחנו נראה אותם. המקום הראשון שעצרנו, אם נסתכל פה בצד שמאל שלכם, צד ימין שלי, זה מדובר בבריכה וממל, האבן התחתונה, אתם רואים את האבן העגולה, שני אבנים עגולות אחת על השנייה, תרים את היד, רואים את היד, שם תסתכלו על האבן הזאת. מדובר בבית בד, פה היו שמים למטה את הזיתים, ואת האבן הגדולה בעזרת חמור או בעיקר בעלי חיים היו מגלגלים אותו, הוא היה מסתובב מסביב, מוחץ את הזיתים, מועך אותם, זה היה השלב הראשון של השמן, זה השמן הכי משובח. אחרי זה את כל הגפת שנשאר, כל הזיתים המאוחים, היו לוקחים לתוך סלים, שהיו עושים אותם מזמורות של גפן, ומביאים אותם לבית הבד. מה המקור של, למה בית הבד? נגיע לזה עוד רגע, אבל על ה... נכון, הסלים האלה קראו להם הקל. מסופר במסכת סנהדרין על כמה תנאים שהלכו לחדש את החודש בחוץ לארץ, היה פה בעיות, היה אסור לעשות עם זמן הרומאים, היה אסור לעשות כל מיני דברים דתיים, ביניהם לחדש את החודש, והם הלכו לחוץ לארץ. בדרך מסופר היה שנת שביעית, שנת שמיטה, כמו שהייתה שנה שעברה, ורואים כהן שזומר את הכרם, מלאכה שאסור מהתורה במפורש. אז אחד מהם אומר, אחד מהם התלווה לשני התנאים האחרים, אז הוא אומר, תראו, כהן וזומר בשביט, אמרו לו, לא, הוא צריך את זה להקל בית הבד, מזה הוא עושה את הסלים, הוא לא צריך את זה לצורך הזמירה של הגפן, שזה מלאכה שאסורה עליו, מותר לקחת את הזמרות למלאכה אחרת, לדבר אחר, וזה הוא עושה. אז הוא אומר, הלב יודע אם להקל או להקלקלות, הלב יודע למה הכוונה האמיתית שלו. עכשיו נחזור לשם בית הבד, היו לוקחים את אותו רסק של זיתים, היו מניחים את הסלים אחד על השני, מי שיראה פה במרכז השקע הזה, יש שם חתיכת, יש שם עיגול כזה עם חריץ בפנים. אולי אני ארד לשם, אני אראה לכם את זה יותר ברור. פה מדובר על האבן הזאת, אבן עגולה, מסביב יש חריץ. מקום שהשמן יכול להיכנס, ופה בצד אחד, פה רואים שקע אחד, פה רואים שהיה, קוראים באבנים, היה מתכון לשים קורה של ענף, קורה זה בד, זה ענף, חתיכת ענף גדולה, חתיכת ענף בהחלט גדולה, והיו מניחים מהמשקל שלה, היו מניחים לה גם משקולת, הייתה לוחצת על כל הסלים שהיו אחד על השני, כל העקלים, וכך היו משאירים את זה כמה ימים, עד שכל השמן היה יורד למטה, מתאסף, ואז פה היו אוספים את השמן, שהוא כבר בדרגה פחות טובה, אנחנו יודעים מהמנורה שהיה צריך שמן זית קטית, הכי טוב שיש, הוא מהשלב הראשון, זה הזיתים הכי טובים, וזה מתחבר לנו לחנוכה, שלא מזמן חגגנו את חג, את, לא חג, את, את חנוכה, שהתחיל המרד לא רחוק ממנו. עכשיו עוד דבר נחמד על, על הזיתים, אני אקריא לכם שנייה את המדרש, מפני מה נמשלו ישראל לזית. זה מופיע במסכת מנחות. כתוב לומר לך, מה זית אינו מוציא שמנו אלא על ידי קטיטה, אף ישראל אין חוזרים למוטב אלא על ידי איסורין. אנחנו מכירים את זה מתקופתנו אנו, שכשיש צרות לעם ישראל כולנו ביחד והרבה טוב יוצא. הקדוש ברוך הוא לפעמים שולח את זה בשביל להוציא ממנו הרבה טוב, וקצת מכניס אותנו לאווירה של השואה. אנחנו יודעים שהרבה יהודים שהיו בשואה שאלו איפה הקדוש ברוך הוא היה. אנחנו חכמים לאחרי מעשה, אחרי 70 שנה כמעט, אנחנו יכולים לדעת שאולי בזכות השואה קמה מדינת ישראל, כמו הזיתים שלוחצים אותם, אז ככה יוצא מהם טוב. נראה את זה עוד, נדבר על זה עוד קצת בהמשך. בואו נתקדם קצת.
פסיפס. מה שנפור בא בבקשה? טוב, אנחנו בינתיים נתחיל להסביר. המקום שאנחנו עומדים בו זה גת. גת, מה שכולם פה יודעים, גת זה איפה שהיו מכינים את היין. מתקשר עם התקופה הביזנטית, אנחנו יודעים שיין היה עוד... כבר נוח נטע כרם, אבל בתקופה הביזנטית היה... הם מאוד הקדמו את נושא היין. צריך לזכור, בתקופתם היה, המים היו מי בארות, הם ראינו פה בור מים, אפילו לא הכל היו בארות, היו הרבה בורות מים של מים שהתנצו במהלך החורף עם לא מעט לכלוך ומים עומדים, אמנם בתוך בור, אבל מים עומדים, מים לא הכי טעימים. היום אין בעיה, הולכים לקנות קולה כבר לא בריא, אז משהו אחר, או מי עדן ואני יודע מה. הם את המים היו צריכים טיפה, מיץ לא היה, מיץ פירות זה נושא שהיה מאוד יקר, לא היו מגדלים את זה בטונות ומואחים, בשביל זה הם היו שמים, בתור תרכיז היו שמים את היין בתוך המים, זה היה המיץ שלהם, ומוכר בזמנם היו מועלים את היין ברבע יין ושלושת רבעי מים, וזה היו שותים, אבל היו מגיעים ללא מעט ליטרים ביום. לאנשים שהיה להם כסף, האנשים העשירים היו מגיעים לכמה ליטרים ביום של יין. עכשיו, שזה היו ייצרו פה באזור פה, יש הרבה גתות, זה אומר שהאזור היה מאוד מאוד מרובה בקרמי יין. גידול שלא רואים פה כמעט שריות של גפנים מלפני קום המדינה. היו תקופות ארוכות של מוסלמים ששלטו בארץ, שאצלם היין כמובן הוא אסור. ממילא היה קצת ענבים למאכל, אבל יין יצא מהזה, וגם גתות לא מעט נהרסו כמלחמה דתית. אם נלך היום יש דש, הולכים בדרכם, הולכים בדרך הטובה. המקום שאנחנו עומדים פה זה היה משטח הדריכה. היו מביאים לפה את הענבים. דורכים עליהם, אנחנו רואים פה, יש תעלה איפה שהיהודים עם המסרטה עומד, שהייתה זורמת לבור, איפה שהקרטונים שם, יש שם בור, יש גם בור משנה אם צריך, שהיה מפה, זה בור משקע, כל המשקעים היו זורמים לתוך הבור למטה, והיו רק את היין למעלה, היו מזרימים לתוך הבור הגדול, שזה היקב. אם אתם חושבים שיקב, המקור שלו זה מקום עם הרבה חביות, זה היה היקב, מקור השם יקב, זה המקור שבו נקבו כל היין. היו שומרים אותו בבור 30 יום, אז זה היה נחשב יין חדש, שעדיין היה אסור להביא אותו לבית המקדש. הוא היה בשלב מיץ ענבים שהיה הופך לתסיסה. אחרי חודש הוא כבר היה מוכן, ואז היו לוקחים אותו לקדים ושומרים אותו בקדים. בטח שמטוסים לא היה להם, לא
שהפריעו להם. אותו הבור הזה, זה היה 30 יום? כן. זאת אומרת, זה הייתה עבודה של יומיים, הם עומדים את הבור ולא נוגעים בזה כלי בכלל? מעריך שזה למלות בור כזה, זה יותר מיומיים. זה לא מביא מסעיות, לסחוב את עם חמור את כל הענבים. זה הרבה עבודה, אבל כעיקרון זה היה יושב בבור. וכמובן, היה את התפילה שהגשם הראשון לא יגיע כשהיין עדיין בבורות, כי אז פוגם ביין. אז ראינו פה את הגת. דרך אגב, מי שזוכר את הסיפור על גדעון, שמגיע אליו המלאך, הוא היה חובט חיטים בגת. מדובר בתקופה שהיה גזרות קשות, והוא היה צריך לעשות קמח, אבל הבעיה ש... ברגע שיוצא במקום קצת גלוי, ישר נופלים עליו חילות החילות ואז מה שהוא עשה, פשוט הלך בגת, יש פה משטח ישר ופה היה חובט את החיטים בצורה קטנה יותר, בצורה ביתית ליד הבית, וככה מהר אפשר להעלים את זה. אם אמרנו שאנחנו כל הזמן היינו בתקומה של יישוב, ראינו את הביזנטים, הכנסייה היום היא חרבה, אבל היישוב היהודי קיים פה. אנחנו נחזור גם נגיעות לשואה, אם הבאנו את המדרש של הזית, נביא עכשיו את המדרש של הגפן. מפני מה נמשלו ישראל לגפן? זה מופיע בויקרא רבה. מה הגפן זו? בתחילה היא נרפסת ברגל ואחר כך עולה על שולחן מלכים, כמו שראינו דורכים עליה עם הרגליים. היום נראה שרוב האנשים, אם הם היו רואים את זה, לא היו שותים את היין, אם הם רואים מה נכנס ליקב, אז גם כן, לא משנה. כך ישראל נראים כאילו מאוסים בעולם הזה, שכתוב, הייתי שחוק לכל עמי נגינתם כל היום, זה מופיע באיכה, אבל העתיד לבוא, ותנחה השם עליון, שכתוב, היו מלכים אומניך ושרותיהם מניקותיך. וברוך השם, אנחנו רואים עם ישראל שנרמס הרבה שנים, יש כאלה שיגידו שגם היום הוא נרמס, אבל ברוך השם אנחנו במצב אחרת לגמרי ממה שהיה לפני 50 שנה ומה שהיה לפני 70 שנה ומה שהיה לפני 100 שנה. ואני חושב שאנחנו חלק, אם אמרנו שאנחנו מתחילים בתקומה, מתקומה לשואה, אז אני חושב שהכל מעורבב אחד בתוך השני, ואני חושב שאנחנו פה חלק מהתקומה של עם ישראל. אנחנו עכשיו נמשיך ללכת, נצא מהגדר של היישוב בדמדומים, ניכנס קצת לאווירת ניכנס קצת בין העצים, ננסה להיזכר אולי בפרטיזנים שהלכו בלילות וננסה טיפה להיכנס לאווירה עד שבסוף אנחנו נגיע לאנדרטה. יש לנו עוד פה משהו בדרך, שכחתי, אנחנו נדבר עליו עוד רגע. מי שרוצה שיגש לפסיפס שם ויסתכל עליו, נחכה ליד הנקודה הבאה. זה כיבול בבפחיש, שהוא נרדתי גם בבפחיש. חבר'ה שלו מהצוות, מהצוות של מכאן גולני, שהם קיבלו את הידיעה ורצו... לא, האש קודש? האש קודש. עמית, תדבר בקול. עמית, לא שומעים. הבחור הזה אש קודש גילמור, הוא היה... לא שומעים. היה מכאן גולני. טוב, אנחנו הגענו, יש פה אבן לא גדולה, שכתוב עליה אש קודש, מה זה אש קודש ומי זה אש קודש. נתחיל ברב שלמה קרליבך, ששמענו עליו לפני כן, אחד מרבותיו שהוא... לא שומעים? שומעים, כן. שומעים? לא שומעים טוב? שומעים מצוין. טוב, מי שלא שומע אותו שנסה לסדר את זה, ואני אדבר גם בקול, ושמי שלא שומע יוציא את האוזניה וישמע. הרב קרליבך ששמענו עליו מקודם, אחד מרבותיו היה אדמו"ר שהוא ראה אותם, כמו שהוא הריץ אותם. האדמו"ר מפיאז'צנה זה רבי קלונימוס קלמיש שפירא, אח של האדמו"ר החלוץ, האח שהיה אמור לקבל את האדמו"רות, הוא החליט להיות ציוני, לעלות לארץ, והוא ויתר על האדמו"רות, הוא קיבל פה את התואר האדמו"ר החלוץ, ואח שלו היה הרב של פיאז'צנה. והרב קרליבך מספר, הוא דרך אגב, אחד הדברים החשובים שהיו לו זה החינוך הילדים.
הוא הקים שם קבוצה של ילדים, הקים להם בית חינוך, הוא דאג לילדים ללמד אותם, והתפיסה החינוכית שלו הייתה כמו התפיסה החינוכית המתקדמת היום. הוא אמר שבמקום לכפות על תלמידים להגיד להם מה לעשות, צריך לחבר אותם ללב של הדברים, לרוח החיה של הדברים, שהם יתחברו לדברים רגשית ונפשית, ואז ממילא הם יעשו אותם. כי אם לא, הם יתבגרו, יזרקו את הכל מה שאמרו להם, והלכו למה שלהם נראה. הרב קרליבך מספר סיפור שהוא אמר, היה לו כל כך הרבה תלמידים שם, שהם היו ילדים, הוא השקיע בילדים, לא רק במבוגרים, והוא אמר, בטוח אחד מהם נשאר, אני צריך לפגוש מישהו כזה שספר לי מה זה היה ללמוד אצלו. והוא לא מצא. הוא דרך אגב, הוא נהרג בשואה, הוא נהרג בשואה בטרבלינקה, אם אני לא טועה. נרצח. נרצח בשואה. נרצח, כן. הוא נרצח בשואה בטרבלינקה, מחנה. הוא היה בגטו ורשה תקופה ארוכה. העביר שם שיעורים, והרב קרליבך מספר שפעם אחת הוא הולך בקיץ אחד שהיה פה בארץ, הוא הולך ברחובות תל אביב, רואה יהודי מטטי רחובות, יהודי שנראה קצת מעוות, גוף לא לגמרי ישר, פנים לא לגמרי נראות רגילות, אבל הוא אומר שהוא ראה בפנים האלה משהו מיוחד. הוא אומר לו, שלום רבי יהודי, הוא אומר לו בפולנית שלום, הוא אומר לו, מאיפה אתה בפולין? הוא אומר לו, אני מפיאסצנה. אומר לו, אתה ברצינות מפיאסצנה? הוא אומר לו, כן. אומר, אתה אולי שמעת את רבי קלמן קלמבוש? אומר לו, אני הייתי אצלו, אחד מהילדים שלו. ואז הוא מספר, הוא אומר לו, תגיד לי משהו ממנו שאני רוצה לשמוע משהו שהוא אמר. והוא מספר, היהודי הלך מטטי רחובות, הלך לאיזה ברזייה שם, רחץ את הידיים, סידר את הבגדים שלו, אמר דברים של רבי קלונימוס, אני לא יכול להגיד ככה, אני צריך להיות מכובד. ואז הוא אומר, היה שבת שהם היו מסביבו והוא רקדו, הוא עמד ליד הבימה בקבלת שבת וכולו אש, והם רוקדים והוא מליב את כולם. הוא אומר להם, תדעו לכם ילדים, הדבר הכי חשוב בעולם לעשות טוב למישהו. ובארוחה בין מנה למנה הם שרים וזה, ואומר, ילדים, ילדים, תקשיבו, דבר חשוב שתקראו לכם, הדבר הכי חשוב בעולם, שתעשו טוב למישהו. ואמרנו שהרב קרליבך, זה היה דמות שעוד מאוד הייתה מרכזית, אפשר להבין לפי הסיפור הזה למה הייתה כל כך מרכזית בשבילו. הוא מספר שבסתיו הוא הגיע עוד פעם, הוא אמר, אני צריך לפגוש את היהודי עוד פעם, בסתיו הוא הגיע עוד פעם לתל אביב, לעוד הופעות שלו, הוא חיפש את המטטי רחובות, אמרו לו, אתה לא שמעת, הוא נפטר. כנראה שאת המסר שלו, היהודי הזה הצליח להעביר. עכשיו, הסיפור הזה שאותי לפחות מאוד ריגש, כנראה ריגש גם את אחד התלמידים של הרב קרליבך, לבן שלו הוא קרא אש קודש על שמו. אש קודש הוא, כמו שעמית אמר, הוא היה בחן גולני, הוא אחרי זה התחתן, חתן אני חושב, והוא היה מאבטח בביטוח לאומי ברחוב סלאח א-דין, ועד שמחבל רצח אותו בדם קר. והדם של אש קודש שפה זה עשו אנדרטה לזכרו, מתערבב עם הדם של מי שכתב את הספר על אש קודש על שמו, הוא נקרא שם הספר אש קודש, כתב אדמו"ר מפיאסצנה על דרשות שהוא אמר בגטו ורשה. ועוד פעם אנחנו רואים איך כל הדם בדם מתחבר ותקומה בתקומה מתחברת, ואני חושב שזה באמת, רוצה לדבר? ביום חמישי אני מגיע לסיירת גולני. לא, הם תוכנן. הוא היה תושב שלנו. עכשיו אנחנו נמשיך ללכת. כן, כן. הוא היה ילד פה. זה המודל שלנו. גדל פה. לא מסופר שאיזה גוי מצא כתבים שלו? כתבים. כן, כן, טוב שאמרת את זה, כן. הוא כתב, אמרתי, אש קודש, הוא כתב את הכתבים שלו, הוא החביא. על מור מפביא. באחד הספרים. כן, אחד הספרים, זה היה אש קודש. זה היה, זה אחד הספרים, זה מהדרשות שהוא כתב בזמן, בתוך הגטו, בזמן השואה.
ויש צוואה שהוא כתב בתוך הקדים האלה, הוא הביא פתק עם צוואה שמי שימצא את הקדים האלה הוא לא יודע מי זה יהיה, בטח איזה גוי, אבל הוא אמר שמי שימצא את זה, אם עדיין, אם יהיה יהודים פה אחרי השואה, שישלח את זה לרבנות בוורשה, לקלונימוס קלמוש שפירא, ואם לא, שישלחו לארץ ישראל, לאחיו שגר בארץ ישראל בתל אביב. ואכן הקדים האלה, היה גוי אחד שמצא את הקדים האלה ונתגלגל, הגיע, וברוך השם יצאו הכתבים שלו, חובת התלמידים וחובת המורים, ששמו את כל התפיסה החינוכית שלו, מדבר עוד כמה כתבים, ביניהם גם הספר יש קודש לדרשות שנאמרו בזמן השואה. אגב, השר יוסקי שפירא, אחיין שלו, אחיין שלו, בן של אדמו"ר החסידי. טוב, בואו נתקדם. זה מפתיע פה קצת לפגוש את הסירה, כולם רואים אותה? כולם שומעים אותי? בסדר, אז הסירה הזאת, לא מהפלה, זה רבי שמואל ביקש שאני אעבור דרך פה, זה שדיבר איתנו. היה יהודים מהיישוב, אמרנו שזה כאלה שהגיעו מכל מיני מקומות. סביר לכל אחד היה גם לחלקם, היה, כמו שלכולנו יש איזה שיגעון כלשהו. היה יהודי שזה היה הסירה שלו. לצערנו נפטר לפני כמה שנים מסרטן, אשתו רצה להנציח את זה, אז הסירה הביאה אותו לפה. לאט לאט בונה את המקום ו... הכל פה עדיין כאילו מחכה לו שיגיע, הכל עדיין נמצא פה, המיטות והמטבח והכל. כן? תחזור לסיפור גם. שמענו של מי? נייסה גדול. זה מה זה אומר? לא. מייסה, זה מייסה. מייסה גדול. מי זה? סיפור גדול. זה נון. זה נון, זה אין. זה נייסה גדול. איזה חלק מהאיזה? שלום, אני נורית ואני גרה במודיעין. זה לא מדונה, אנחנו שומעים באוזניים. ואני לומדת לתואר שני עם עמית, וככה הגעתי להרצות לכם בעצם על המקום הזה. עשינו ביחד קורס על מקומות קדושים עממיים ואזרחיים במדינת ישראל, וזה המקום שבחרתי לעבוד עליו, ללמוד אותו. עכשיו, הרבה אנשים שנוסעים פה בכביש 443 רואים את השלט קדושי זגלמביה. להרבה אנשים אין בכלל שמץ של מושג מה זה, והמקום הזה נותן אור על נקודה אפלה בהיסטוריה, שבעצם היא מנציחה את הסוף, אבל גם את העבר המאוד מפורסם והמאוד עשיר של יותר מ-26 קהילות באזור פולין. חבל ארץ שנקרא זגלמביה, זה באזור דרום מערב פולין, הוא קרוב, כדי למקם אתכם ככה על המפה, בערך 37 קילומטרים מאושוויציזם, איפה שהיה אושוויץ. אושווינצן, נכון. עכשיו, מדובר בקהילה שבתחילת המלחמה, שלום, מנתה 100 אלף תושבים יהודים, ובסוף המלחמה נשארו פחות, בערך 10 אנשים, 10% לכמה אוכלוסייה, שזה מספר מאוד מצומצם,
בעצם הם הצליחו כמעט להשמיד קהילה שלמה, מה שקרה בהרבה אזורים באירופה. עכשיו, כשבני הקהילה הגיעו לארץ ישראל עם כל האווירה שהייתה בארץ, כל אחד, איש התכנס לביתו ופחות הנציחו את הקהילה שלהם. עם השנים בארץ כל האווירה וההתייחסות לכל הניצולים השתנתה. חלק לא מבוטל מזה תרם משפט אייכמן, שבעצם יותר העלה על הנס את כל הכוח של הקהילה והקהילות בכלל לשרוד, לדבוק בחיים. ואנשי הקהילה מאוד רצו להנציח את הניצולים ואת אלה שלא זכו לקבר ישראל, ולא היה כסף. כסף, האנשים די נלחמו כדי לשרוד, כי כמו שכולכם יודעים, וגם הבנתי שיש פה שרידים של משפחות מבנטין, של ניצולי שואה. והיה ממש בער בעצמותם להנציח את אנשי הקהילה. אז בהתחלה הם הנציחו אותם, והם היו, אני חושבת, המצבה הראשונה שהקימו לזכר ניצולי שואה בנחלת יצחק, שיש שם בית קברות עם המון מצבות להרבה קהילות של יוצאי שואה, ושם גם תמנו אפר של הניצולים. אבל עדיין הם הרגישו שהם רוצים יותר להנציח את הקהילה, והם דיברו על זה ביניהם בחדרי חדרים. והתפנית בעצם למקום הזה התחילה ב-1980, שבהתחלה כל הקהילות האלה לא היו מאוגדים בארגון גג, כמו שנקרא היום ארגון יוצא זגלמבי, אלא הם היו מאורגנים ארגונים. ואחד מראשי הארגונים של בנדין, שקראו לו בנטוב, הגיע לאוזניו שמועה שיש תצלומים של 4,712 תצלומי פספורט של יהודים, שבמרמה של להכין להם תעודות מעבר או תעודות עבודה למקומות אחרים, הם היו צריכים למסור תעודות פספורט, וככה בעצם השתמרו התעודות האלה בארכיונים. זה נשמר אצל מישהו שאחרי כל הבלגן של המנוסה של הגרמנים, הוא חשב שאיכשהו זה יעשה לו טוב אם הוא ישמור את זה וינצל את זה לטובתו בנקודה מסוימת. ואחרי שנה הוא חשב, אני לא אעלה אתכם, זה פחות חשוב, מה שחשוב שאחרי מאבקים לא פשוטים הצליחו להביא את התצלומים האלה לארץ. זה עורר כמובן הד עצום בקרב בני הקהילה, שסוף סוף היו אנשים שלא היה להם שום זכר למשפחות שלהם, ופתאום מצאו תצלומים של היקירים שלהם. התצלומים המקוריים היום מצויים ביד ושם. עכשיו, מה שעשו אנשי הקהילה, הם פשוט שלחו לכל הקהילות, לכל הקהילות שהוקמו של הניצולים ברחבי העולם, העתקים של התצלומים האלה, והם אספו כסף, וככה הם הצליחו לאסוף 30,000 לירות. והם מאוד רצו, עם ה-30,000 לירות האלה, להנציח את בני הקהילה. ואחרי מסע ומתן לא פשוט עם אנשי קק"ל, הם הצליחו לקבל פה, בשטח הזה, שגם גיאוגרפית היה קרוב יותר לאזור שהבנתי שרוב אנשי הקהילה משם הגיעו, שהם היו באזור המרכז, אז כך זה פיזית היה קרוב אליהם. הם החליטו להקים יער שבו יהיו 100,000 עצים. הם עשו חישוב של 10 עצים לקהילה, של משפחה, סליחה, ואז ככה הם ינציחו 10,000 משפחות. ב-1985 הם שמו את אבן הפינה של שתי קהילות מרכזיות אנדרטה מאוד צנועה, מאוד מינורית, והם חשבו שכל
ועם הזמן גם ראשי הקהילות התארגנו לארגון גג אחד, שזה נתן להם יותר כוח מבחינת איסוף כספים. ב-1988 הם הצליחו לאסוף מספיק כסף, והם הקימו פה את האתר הזה. גם האתר פה הוקם בכמה שלבים. מה שמאוד מיוחד באנדרטה הזאת, שהיא נושמת, היא חיה, היא מתפתחת. בניגוד למקומות אחרים שמקימים אנדרטה, מקימים מצבת זיכרון, ועם הזמן הביקורים דוחקים ופחות מבקרים במקום. ופה זה להפך, עם השנים הדור הראשון כמובן הגיע והדור השני עזב, אבל פה במקום הזה, מה שמאוד מיוחד, גם הדור השני וגם הדור השלישי וגם הדור הרביעי, הנינים והבני נינים, עדיין ממשיכים להגיע לפה. אני בהתחלה היה קיר אחד, ועם השנים התווספו עוד תורמים, אז הוסיפו קיר נוסף. זה לפי חלוקה, לפי הגודל של התרומה, לפי הגודל של הקהילה, אבל תורמים כל הזמן. פה בצד אפשר לראות את השם של האדריכלים והמתכננים שעשו את האתר הזה. מרילה פדר, בעלה הוא גם יוצא הקהילות, דוב. הוא גם היה חבר כנסת של מפאי. אני לא מארגן אותו. לא, אבל אני מתעודד. אני גם אגיד לא. טוב, המקום הזה, האנדרטה בנויה בעצם מכמה מפלסים. יש את המפלס של החיים, שאיפה שאנחנו עומדים היום. יש את המפלס של התחומה, שאתם ראיתם אותו, לא כל כך אולי שמתם לב, וליד אזור ההנצחה, זה בקעת ההנצחה שאליה יורדים, יכול יורדים על הזיכרון. וחלק המוגבל יותר זה האזור של האנדרטה של הקהילות, לפי לכל מצבה, לכל קהילה יש אבן אחת או כמה קהילות אליהן. חי וסגסג כ-700 שנים ברציפות, יישוב יהודי בעשרות קהילות, בערים ועיירות יהודים. יהדות זגלמביה שמנתה עד ערב המלחמה כ-100,000 נפש, נחרבה על ידי גרמניה הנאצית, ויהודי זגלמביה עמדו בכבוד ותושייה מול האויב הנאצי עד שמצאו את מותם בכבשני אושוויץ הסמוכה. עכשיו, הם שרדו כמעט עד סוף המלחמה, עד 44, קרוב ל-45, אני לא זוכרת את השנה, כי השנה של האקציה האחרונה שחיסלה בעצם את שני הגטאות של בנדין וסוסנביץ שהיו סרדים אחד לשני. עכשיו, הסיבה שהקהילה שרדה... הסיבה שהקהילה שרדה, כי זה היה אזור מתועש והיו שם הרבה לופטים מבנה תעשייה, והם ניצלו את כוח העבודה של היהודים שם, מה שנקרא עד הסוף. פשוט הם... היה להם מזל שהם הצליחו לשרוד בזכות המקום, אבל זה לא עזר להם עד. עכשיו,
עכשיו את זה, את המפה של הגטאות, אני אתרחק כדי שתוכלו להסתובב ולראות, הם הוסיפו את זה ב-2012. אפשר לפתוח טיפונת את הנעדה? גם כדי להמחיש יותר, למי שלא מכיר את הסיפור של הקהילה, על הגטו. אוקיי, אז פה, כמו שאמרתי, זו הרחבה שבאה מדי שנה ביום השואה, בשעות היום, הם מקיימים שתי כמה קהילות קטנות קיבלו אבנים, אבן אחת עם השמות שלהם. אין משמעות למה שעומד או מה שנופל, זה פשוט עיצוב. אתם גם יכולים להסתכל פה על השמות של הקהילות. לא, יש אבן מקהילה. אתה רואה, הגדולות יותר קיבלו אבן אחת. באמת אני נפגשתי עם האדריכלית ורציתי גם להבין יותר לעומק, אבל הזיכרון שלה כבר מתעתע, קשה למצוא את התשובות הנכונות. דרך 88. השם בעברית הוא שבן דין בעברית. אפשר עכשיו לחזור לשאלות של השאלות ולא על התשובות? זה ביטוי שם פולני, בן דין. לא, לא, אני הצלחתי. אם אפשר לחזור לשאלות שנשאלות גם. כן, שאלו למה השמות בעברית ובאנגלית שונים. זה פשוט, ובפולנית. כן, זהו, ובפולנית. אם היו ממציאים שמות ביידיש, נכון לקרוא את פולנית, שיש שם יהודי למקום, ושם יש משפט. בן דין זה בן ג'ין. כן, הם מבטאים את הקצת אחרת. בפולנית זה בן ג'ין, ובאידיש כאילו זה בן דין. בן דין, בן דין, בדיוק. הנה, גם סוסוביץ' הם מבטאים את זה אחרת. הם מבטאים את השם אישית. אני לא יודעת לומר. שם אישית. לא רוצה להחליט. הדאטה היה תחשבו, זה 40 דונם היה, זה שטח אדיר. אולי נקשרים. חברים. שבעיקר עבודה קשה ורצה. שאלה קטנה. תגיד לי ימינה או שמאלה, הופ. בזכות זה שבנו את 443 החדש, זה גם קצת עזר וגם קצת קלקל. תחשבו שהאזור הזה פעם היה בתולי. לא היו פה את העצים הגבוהים שיש עכשיו. והשלט שיש, יזכור, ראו אותו למרחקים. זה מה שהסבירו לי, ממש ראו אותו מהמון מקומות. זכור. זכור, נכון, זה ציווי. זכור, זכור. זכור. מה הורידו את היוב? לא, זה לא היוב, זה גישה, זה גישה. זכור, זה משהו אקדמי. זכור את עושה לך המלא. אם היה לו איזה פלידור. זה כמו האנדרטה שעברה כמו בירושלים יש את האנדרטה שהייתה ליד בענייני אומה, העבירו אותה עכשיו מתחת ל... בית המשפט העליון, זה זכור, זה גישה. ב-1948
ואז עם השנים העצים צמחו והכיתוב הוסתר, אבל מצד שני, בזכות זה שהם הצליחו גם כן לדבר עם מעץ, והם לא הרסו לגמרי את הכביש, הם הפכו אותו לחלק מהחנייה הגדולה שיש פה, שבעצם מאפשרת לכל המבקרים כל שנה להחנות כאן. אז גם חגם וגם חגם. כולם יושבים כמו שאנחנו עם הפנים למצדה פה, לביצה של המשיכה. פה למעלה יש שש נקודות לזכר ששת המיליונים, ופה בצד אתם רואים בצורה טיפה שונה, בצורה טיפה שונה, זה באותו כיתוב של הזכור, באותו חומר של הזכור, במשואת התקומה. איפה? פה. זה פחות בולט מהמשואות האלה, כי זה בחושך פחות רואים, חבל שאין אור. עכשיו, אם אני זוכרת נכון, היא גם אמרה לי שהם בחרו במיוחד את החומר הזה שהוא מחליד. כדי להראות שלמרות הזמן הם עדיין מחזיקים מעמד להראות את העתיקות, לא לשכוח. עכשיו, פה זו בקעת ההנצחה שעדיין ממשיכה להיות פעילה גם בימינו. יש אפשרות שזה מחיר מאוד סמלי, $150 לשורה, ואז בכל שורה אפשר להנציח. אני רק מבקש, נראה לי שכדאי שכולם יישארו פה למעלה, נוריד את למטה, ככה כולם יוכלו לראות ולשמוע. אה, אוקיי. כל שורה פה בעצם מנציחה כמה שמות. עכשיו, לא יודעים באמת כמה אנשים מונצחים פה, כי למשל, יש אנשים שיש להם כמה שמות, למשל קורנו ארסר, יחזקאל ישראל קלמן. אז לא יודעים אם זה כמה אנשים, לא יודעים אם זה שם של אדם עם כמה שמות פרטיים, אבל כל שורה עולה $150, ועדיין אפשר ורצוי להנציח פה אנשים. עכשיו, יש פה גם כן, אני רואה שהוציאו פה את החול, אבל האדניות האלה במקור נועדו, כמו במסורת היהודית שמדליקים נרות נשמה לזכר האורחים, להדליק פה נרות נשמה. שבאים לפה במהלך השנה לטקסי אזכרה פרטיים, להתייחדות אישית עם הסיפור האישי של בני המשפחה. עכשיו, לא רואים פה, אבל יש פה פסוקים מהתנ"ך למעלה. יחזקאל. כן. והבאתי אותם מקברותיכם. והבאתי אתכם אל אדמת עמי, והבאתי אתכם אל אדמת ישראל. וחזון העצמות היבשות. גם פה יש פסוק, ואלו שמות קדושי זוויאם ויאם. ומשפחותיהם שהומתו להם. לא פסוק, אבל הסבר על המקום. עכשיו, זה מחולק גם כן לפי קהילות. בראש, אם תוכל להעיר פה למעלה, רואים יש את השם של הקהילה ומתחת בני הקהילה. תגידי איפה את רוצה שאני אעיר? פה, עכשיו, לכאן, לאמצע. עכשיו, ב-1988, באותה שנה שהוקמה האנדרטה, יצאו ראשי הקהילות ומשלחת לבנדין. הם ביקרו שם ברחובות, איפה שהיו המוסדות העיקריים, ברובע המרכזי, ואז ניגש אליהם מישהו ואמר להם, מה זה השפה שאתם מדברים? היא מוכרת לי, הם דיברו ביידיש. ואז הוא אמר להם, הם אמרו לו שהם יהודים מארץ ישראל והם יוצאי הקהילה משם, חלקם גם מדברים אחרים בפולין, הם באו לעשות סיור.
ואמר להם, רגע, חכו, יש לי משהו בשבילכם. הוא רץ הביתה והביא את הקלף שמונח פה. עכשיו, הקלף פה זה העתק. המקור נמצא במקום אחר. זה העתק מבית הכנסת, מספר תורה מבית הכנסת. יש את הגדול. עכשיו, כשהגרמנים נכנסו לעיר ב-1939, הם נכנסו די בתחילה, כי פולין הרי נכבשה ראשונה. הם ריכזו יהודים בתוך בית הכנסת ופשוט שרפו אותם חיים. כן, זה לא יאמן. וזה שריד, כנראה מישהו הצליח, או יהודי שנתן לו, או הוא פשוט בא וחיטט ולקח, אבל עכשיו מי שיתקרב, אני אתן לכם להתקרב לכאן, יש פה כתמים של דם, של הנרצחים. אני אתן לכם להתקרב לראות את זה. ספר תורה. ספר בראשית, זה הדפים, זה קלף של העמודות הראשונות בספר בראשית, ולמטה, מצד שמאל, שורה שמינית מלמטה, אפשר לראות את כל דמי אחיך הצועקים, כל דמי אחיך הצועקים אליי מן האדמה, שזה הפסוק שמעל. גם פה אפשר לראות טביעות עצב בצד, עם דם גם כן. רק יש לי שתי נקודות. מה זאת אומרת העתק? המשיכו להוסיף ועוד דברים. יש פה אנדרטה לנצר אחרון. אתם יודעים מה זה נצר אחרון? יש פה פרטים של שישה נופלים. יש את הפרטים שלהם, למי שמתעניין, באתר של משרד הביטחון. כל אחד והסיפור האישי שלו. יותר מאוחר הוסיפו גם את זה, את האנדרטה הזאת ב-2008 לזכר ארבע גיבורות המחתרת היהודית באושוויץ בירקנאו. יש פה הסבר על, על ארבעת האנשים האלה. בגדול מה שהן עשו, הם עבדו באחד המחנות הסמוכים, מחנה עבודה, הם הצליחו להבריח חומר נפץ לקרמטוריום, והם, זה עזר לפוסט את הקרמטוריום, תפסו אותה ותלו אותה, והם נתלו כמה ימים לפני שחרור המחנה, לפני שחרור אושוויץ. וזה המכתב האחרון, האנדרטה האחרונה שהציבו. מכתב האחרון מהמחתרת בעיר בנדין. הייתה מחתרת בעיר שפעלה עד 43, עד השנה שבעצם חוסלה הקהילה. והיה נציג שהתכתב איתם, והם נתנו את זה, הם ידעו ברגע שהם מסרו את המכתב, שברגע שזה יגיע לנציג, זה נשלח לנציגים בטורקיה, שברגע שיקראו את המכתב, הם כבר לא היו בחיים. אבל הם רצו לספר את הסיפור שלהם. לזכר המכתב האחרון מהמחתרת בעיר בנדין. המחתרת בעיר בנדין פעלה בין השנים 1942 ל-1943. איחדה את כל תנועות הנוער ופעלה להצלת יהודים מהגטו, השגת נשק ומזון, העברת ידיעות למחתרת הפולנית והקמת כוח התנגדות נגד הנאצים. בתשובה למכתב שהגיע מהנציג הישראלי אשר ישב בקושטה שבטורקיה, כתבו נציגי המחתרת מכתב. מכתב אחרון זה יצא מבנדין ביום 17 ביולי 1943, ובו נכתב בין היתר: לאחר ציפייה ממושכת קיבלנו רק היום בחרדת שמחה עצומה את מכתבכם, לדאבון הלב איחר במקצת לבוא.
היישוב היהודי האחד שהיה נתון עד עתה בתנאים טובים באופן יחסי הוא זה שבשלזיה אלית מזרחית, זה מה שאמרתי לכם, כי הם היו פרודוקטיביים בעיני הגרמנים. והנה לפני שלושה שבועות גורשו משם 7,000 יהודים, משמידים אותם ביריות ובשריפה באושוויץ. במשך השבועות הקרובים ביותר יהיה גם מחוז זה ללא יהודים. בשעה שתקבלו את מכתבנו, לא יהיה איש מאיתנו בחיים עוד. על החתום, פרומקה פלוטניצקה, הרשל שפרינגר, צבי ברנדיס, ישראל קוזזוך, שלמה לרנר וברוך נפטק. אחיו של שלמה לרנר הוא בן החיים, הוא גר ביישוב נצר סירני, והוא היה אחד ממדליקי המסורת באחד הטקסים פה בערב יום השואה. איך הם העבירו את המכתב? עם השליח הזה. הצליח שליח ב-43 לצאת משם מחוץ לפולין? כן. עכשיו, הקהילה הזאת כל כך מאורגנת, אני חושבת שזה לא אופייני לקהילות אחרות של יוצאי פולין, או בכלל קהילות אחרות באירופה. יש להם אתר, תחפשו אתר זגלמביה, יש להם אתר, גם זה, הפירוט של כל המכתב מופיע באתר. יש להם עלונים שמ-1997 הם ממש מספרים סיפורים אישיים, סיפורים היסטוריים על הקהילה. וגם תשימו לב למיקום של הנצר האחרון, של המכתב מבנדין ושל האנדרטה, זה דגם של משרפה. זה בדרך למדרגות שמובילות בעצם למסועות, ליד אזור התקומה. זה כאילו להראות את הכוח, את הדבקות בחיים וגם את המאבקים שהיו להם. כל האזור הזה. זהו, זו קהילה מרשימה מאוד, אנשים ענבים, אני נפגשתי איתם בשביל העבודה שלי, הם כל כך רצו לספר, כי בעצם העבודה שלי וגם מה שאנחנו עושים עכשיו זה עוד אנדרטה לזכר הנספים מהקהילות. אז תמשיכו לבקר פה, המקום הזה ממש פעיל. יש פה טקס שנתי של ביום השואה. בכל ט"ו בשבט הם באים לפה לנטיעות עם בני הדור השלישי והרביעי. ממש פעיל. עכשיו, עם הכסף שאמרתי לכם שהם אספו, $150 לכל שורה, התאסף ממש הרבה כסף. והם הקימו פה מאחור, אם תוכלו להסתכל ולהעיר, יש פה ממש אמפי. כן, שגם שם הם יושבים בטקסים. והאתר מתוחזק ביחד עם קק"ל, יש להם הסכם שקק"ל בעצם מתחזקים, זה מין מצב של win-win situation. בני הקהילה באים ומתחזקים את המקום לקק"ל, וקק"ל מתחזקים את המקום לקהילה כי זה בעצם עוד יער שלהם שבאחריותם. זהו, זה מקום מרשים מאוד ופעיל, ואני נהניתי לעשות את העבודה הזאת על המקום, אני מקווה שנהניתם והשכלתם ממה שהסברתי על קצה המזלג. תודה רבה. איפה אפשר לקרוא את העבודה שלך, אם בכלל? תשלח לי, אני יכולה לשלוח לו, זה עדיין לא מגובשת. היא תשלח לי את ה-PDF, אני אשלח לכם. תשלח שאלה. אני ארשום. חוץ מהקהילה הזאת, חוץ מה שיש ביד. תשלח לי אימייל, תרדוף אחריי. תשלח לאברון. האם עוד איזה קהילה עשתה כזאת? אני כבר אכריח אותו להעביר לי. שלא בתוך יד השם ובתוך יד השם. כן, יש, זה תופעה. אני אקבל את האימייל שלך דרך אברהם. שאלו אם יש עוד אנדרטאות כאלה ברחבי הארץ. יש הרבה, אבל לא בסדר גודל כזה. יש הרבה מצבות קטנות בבתי קברות. יש את המייל בתרדיפי החתונות. זה כברות יש וביד בשם. יש, אבל לא בסדר גודל כזה. חם כזה זה כזה שהוא לא בשטח. לא בסדר גודל כזה, וגם לא אנדרטה נושמת ומתפתחת כזאת. היא ממש ייחודית האנדרטה הזאת. היא גם ייחודית במעורבות של הדור השני והשלישי. מאוד, מאוד, מאוד. יש להם ממש אלון שיוצא פעמיים בשנה, יוצא בפסח ובראש השנה. וואו. יש להם המון משלחות שיוצאים לפולין, ושל גם דור שני, שלישי, רביעי. הם גם מתעסקים בהקמת אנדרטאות שם, לא רק פה. בקהילות שם, כן. הם מאוד מאוד פעילים. מחזיקים שם את בית העלמין. היום משפצים בתי העלמין. לא רק אחד, הרבה. אני חושבת 17 בתי העלמינים, לא יותר.
כן, ממש הם להצדיע להם. יש לי את הספר של דון ברון. יונתן? יונתן נראל? אנחנו עכשיו... כתבו את הספר. הרמקול. וכתבו. של דון ברון, של האיש. ספר הזיכרון. יש הרבה ספרי זיכרון. לא, כל עמוד. של הקהילות, כן. אני מדברת על הקהילה הזאת. אפשר ללכת דרך לארוכה של איפה שבנינו עם הרכבים, אני מציע שליד הרכבים נעשה תפילת ערבית. ודרך אגב יש פה חלק. באדרתא, משם יש יציאה, הולכים לאורך הכביש. כן, כן. כן, בסדר, תן לי, שפוסקת לנו לעשות. טוב, אנחנו נתחיל. איפה השני? בוא, תתקום לך. צהלו, צייצא לקהילה הזאת, הוא יקרא פרק תהילים. שיר מזמור לאסף, אלוהים אל דומי לך, אל תחרש ואל תשקוט אל. הנה יובך ימיון ומשנך נשאו ראש. על עמך ירימו סוד, יעצו על צפוניך. אמרו, לכו ונחידה מגוי, ולא יזכר שם ישראל עוד. כי נועצו לב ירדיו, עליך ברית יכרותו. ועלי אדום ישמעאלים, ואהב והגרים, בל ועמון ועמלק, פלשת עם יושבי צור. גם אשור נלווה עמם, היו זרוע לבני לא צלע. עשה להם כמניין, כסיסרא כיבין, בנחל קישון. ישמדו בין דור, יודו בין אדמה. שיתמו נדיבמו כעורב וכזאב, וכזבח וצלמנה כל נסיכמו. אשר אמרו ניר שלנו את נאות אלוהים, אלוהי שיתמו חגלגל כקש לפני רוח, כאש תיבר יער וכלהבת אלי תרים, כן תרדפם בשריך ובסופתך תבעלם. מלא פניהם קלון ויבקשו שמך אדוני, יבושו ויבעלו עדי עד, ויחפרו ויובדו, וידעו כי אתה שמך אדוני לבדיך עליון לכל הארץ. טוב, נגיד אל מלא רחמים. אל מלא רחמים, דן אלמנות רבי יתומים, אל נא תחשב ותתאפק, לדם ישראל שנשפך כמים, אמצא מנוחה נכונה על כלפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים, כזורקי המהירים ומזהירים, לנשמותיהם של רבבות אלפי ישראל, אנשים ונשים, ילדים וילדות שנהרגו ונשחטו ונשרפו ונחנקו ונקברו חיים, בארצות אשר נגע בהם יד הצורר הגרמני וגוריו. כולם קדושים וטהורים, והם גאונים וצדיקים, ארזי הלבנון אדירי התורה, בגן עדן תהיה מנוחתם. לכן בעל הרחמים יסירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצור בצרור החיים את נשמתם. אדוני הוא נחלתם ואנוחו ושלום על משכבם ונאמר אמן. עכשיו יהודה הוא גם צאצא לקהילה, הוא יגיד קדיש. גדל והתקדש מי רבה, בעלמא דיברה חירותי והמליך מלכותי והצמח פורקני ויקרב משיחי, וחי יכון ומי המכון ובחי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך והשתבח והתפאר והתרומה והתנשא והתהדר והתעלה והתהלל. שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עשה שלום במרומה ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. תודה רבה לכולם, נתפלל ערבית, מי שרוצה יכול להמשיך כבר לרחבים. אליי, נחזיר לפה, לכאן נסתכל את העילון.